הוגו, אני מקפיץ אותך המון קדימה ומנסה להבין, אתה סוכן חשאי של מטוס הסטרטוקרוזר. בעצם יש לך מניית יסוד בעובדה שהוא הגיע לימים לתעשייה אווירית ולחיל האוויר. איך הגעת אל הסטרטוקרוזר? איך נפגשת איתו? טוב, זה מתחיל עם YC-97, זה היה מטוס מלחמת העולם השנייה. האף טיפוס, היו איזה שלושה כאלה שנבנו כאף טיפוסים של C-97, והוא היה בשימוש בחברה בלגית בהעברת פוגות לחיל האוויר הקונגוי בזמן מלחמת קונגו בשנת 59-60, אתה מתקן, ובדרך בחזרה הלכו לו שני מנועים, ומישהו כיוון אותו בקשר רדיו, אז בטוח לא VHF, אלא משהו כמו אלף, יש לנו פה מומחה שמבין את זה יותר טוב ממני, אמרו לו, בדרך בחזרה מקונגו תנחת בתעשייה בבדק, ושם הם יודעים איך לשפץ את המנועים, היות לאותם המנועים על המטוס הזה, היו המנועים של הקונסטליישן. והמטוס נחת, ואל שווימר, שהוא זל, שהיה מנכ"ל תעשייה אווירית, שהוא היה אחד מגדולי התעופה בכלל, הוא היה, בא לו הרעיון שאנחנו סבלנו בחיל אוויר ובמערכת הביטחון, מהעובדה שכל מטוסי תובולה שבאו מחיל אוויר הנורדים ודקוטות, היו צריכים לנקוד בדרך או ברומא וגם באתונה, ולספר לכל אחד ובכתב מה יש בתוך המטוס. ואז על שמים הבא, אנחנו בתקופה כזאת שאנחנו לא רוצים לספר לאיטלקים וליוונים מה יש במטוסים. ואז הוא בא ואומר לקפטן סבריה, שהוא היה קברניט של YC-97, מה דעתכם שתמכרו לנו את המטוסים האלה, אנחנו נשפץ אותם. מה שלא יהיה, פנינו שווימר פנה לאמריקאים, ונתן להם אישור, לא קיבלנו אישור לקנות את ה-C-97, שזה כבר היה המטוס בשירות חיל האוויר האמריקאי, אבל אמר, אם אתם רוצים לקנות מטוס אזרחי, בבקשה. ולכן, ואז נסענו, הייתה במקרה מכירה של המטוסים של פנם בארצות הברית, בסן פרנסיסקו, ונסעתי לסן פרנסיסקו ורכשנו, אני לא ב-100% בטוח, אבל משהו בסדר גודל של $50,000 את כל סטרטוקרוזר, ובעצם זה לא מה שאנחנו חשבנו שהמטוס שווה, אלא זה מה שמשרד הביטחון הקציב לרכישתם כאלומיניום בעצם. המטוסים היו במצב טיסה, הם יצאו כמה ימים לפני טיסה אזרחית, והצלחנו לרכוש ב-50,000, כאשר רוב ההצעות היו בסביבות 40,000-45,000, רכשנו חמישה מטוסי סטרטוקרוז הראשונים. זאת אומרת, קניתם סירים, באתם לקנות סירים בעצם. משהו כזה, אבל הם היו במצב יוצא מן הכלל, כל מטוס היו גם מיטות, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל את משכנים את חיל האוויר, את איזה ויצמן, שהיה מפקד חיל האוויר, את משכנים אותו ללכת לארבעה מנועים. הוא איש של מטוסי קרב, הוא לא בעניין של... שמה אנחנו צריכים את המטוס הזה? אז יצחק רבין, שהיה סגן ראש המטה הכללי, קם ואמר, אנחנו רוצים, שמעתי שניתן לזרוק ג'יפים וקומנקרים מהמטוס הזה, ולכן זה מאוד מאוד מתאים לנו, חוץ מכל מיני דברים, ציוד הספקה אחר, ואם אתם, אז איזה אמר, פנה לאל שווימר, אני הייתי בדיון, והוא פנה, אם תוך 10 ימים אתם יכולים להציג לזרוק קומנקר וג'יפ מהמטוס הזה, אני אסכים שנרכוש את המטוסים האלה. ואנחנו באמת תוך 10 ימים הצלחנו
לצניח בפלמחים, גם קומנקר וגם ג'יפ. לקראת אתם בטח ביקרתם במטוס, הדלתות האחוריות הם בערך מאפשרים בערך צול אחד, 2.5 סנטימטר בין חלקים של המצנחים ושל הקומנדקר, ואז היה מהנדס בתעשייה אווירית שתכנן להוצאת כביסה, כמו שאתם מכירים במבנים הקבועים בארצות הברית, זורקים זבל דרך מערכת שבכל דירה יש כזה שוט. אז תכננו דבר כזה, ובזמן שהצנחנים מכניסים עם כבל, הכנסנו את הקומנדקר כשהוא היה כמעט בפנים, הכבל נקרע והקומנדקר עף מהמטוס החוצה, כך שהניסיון הקרקעי כבר הוכיח שאנחנו יכולים להצניח אותו. והסמך ההצנחה הזאת, איזה ויצמן קיבל החלטה, ורק אחר כך, כאשר התחלנו לטוס מפריז ומלונדון בלי לעצור בדרך, הוא הבין את חשיבות המטוס הזה. אתם מבינים? התובלה האסטרטגית חוזרת למדינת ישראל, לא לבח"א 27, לא לחיל האוויר, למדינת ישראל. זה ערך ברמה לאומית. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, יש טיסה אחת שהרבה מאוד אנשי צוות אוויר מכירים אותה ולמדו אותה ושיננו אותה, כאל תעשה, והיא מכונה במיתולוגיה של התעופה בארץ הנס בבורדו, מאי 1962. אתה ישבת ליד הגאים כטייס המשנה בטיסה הזאת, או כקברניט, אוגו? כקברניט. מה היה שם? מדוע טיסה של מטוס סטרטו קרוזר לארץ מכונה נס? מה היה שם הנס? טוב, הנס היה שאשתי הייתה שם גם במטוס. את היית? הייתה במטוס. חוץ מזה היו 47 עובדים של משרד הביטחון בדרך ארצה, ואם אני לא טועה, או 11 או 12 ילדים, ואנחנו אמרנו מניו יורק. זה טיסה, זה אחד מחמישה מטוסים, בטיסה הראשונה מאז שקיבלנו אותם מטענם. טיסת העברה. טיסת העברה. וכל טיסות העברה, זה לא משנה אם זה היה מפריז, מטוסים נורדים וכל זה, תמיד ניצלו אותם להעביר עובדים של מערכת הביטחון, של תעשייה אווירית, של טס וכולי ארצה. אנחנו, הסיפור מתחיל בזה שהוא נמצא בדיוק בשבוע שמחליפים בכל העולם המסת מטוסים מליברות לקילוגרמים. ואלעל שהייתה אחראי על המסת המטוס הזה, במקום 12,000 ליברו, הכניסו במטוס 12,000 קילו. אז זה משמעותי כשאתה טס עם דלק ל-15.5 שעות בערך, שזה בערך הזמן חציית האטלנטיק, והטיסה הייתה מתוכננת מניו יורק לפריז, כאשר לפי מזג אוויר, היה מערכת מזג אוויר שאפשרה ירידה בדרך הדרומית מעל האטלנטיק. והמרנו, ברור שהניסיון שלי וגם של הקו-פיילט, והיה לנו עוד לפחות שלושה טייסים מטייסת 103 בשביל ללמוד נווטים וכו', אתה לא היית. והמרנו במסלול הארוך בקנדי, ואני לא הרגשתי שהמטוס הוא כבד. ציפינו שהמטוס לוקח את כל המסלול במשקל המרבי הזה, וטיפסנו לגובה סך הכל של 5,000 רגל, שזו הייתה התוכנית בהתחלה, ולאט לאט היינו צריכים לטפס ל-15,000 רגל. כשעברנו את ה-point of no return, אז איזה חצי שעה אחרי הנקודה הזאת, שמנו לב שהמהירות נופלת, ואז שמנו לב שאנחנו נכנסים להתקרחות.
וכל ניסיון להוריד מהכנפיים מצליח, אבל כנראה המטוס בגלל המהירות היחסית נמוכה גם אסף קרח כלי רייס על הבטן ועל חלקים שאין להם חימום, וכתוצאה מזה, בתיאום עם הפלייט אינג'יניר, שהוא היה צ'יף פלייט אינג'יניר של פנאם, ביל אשלינג, נכון? אנחנו הנמכנו כדי לנסות לרדת, להוריד את הקרח, ובכל מקרה היה ברור בערך שעה וחצי, שעתיים לפני שהגענו, לפני ה-ETA, היה ברור שאנחנו לא נגיע לפריז, והחלטנו ללכת לאולטרנט, שזה בורדו, לפי התוכנית שהייתה. ובערך, אני הייתי גם אחראי על הניווט, הייתי גם נווט, לפי החישובים היינו צריכים להיות על חוף של בורדו בערך בעוד 5-7 דקות, ואז היום בשעה וחצי לפני זה הודענו על, מיידי, הצרפתים העלו למעלה מטוס עם הקם, והודיעו לנו דרך ה-HF, שאנחנו היינו בגובה נמוך, הודיעו לנו שאנחנו בערך 40 נוטיקל מיילס מהחוף, ושאין כל סיכוי שנגיע. היה צלם במטוס, צילם את השעוני הדלק על אפס. אתה ביקשת. ביקשתי, כן. זה נכון שאתה תכננת לנחות על החוף? כן. אנחנו על החוף של בורדו? לא, אנחנו החלטנו לנחות בים. שראינו, הים היה מאוד סוער, וראינו טרולר שנעלם ויצא ונעלם, החלטנו לנחות, נשארתי בקוקפיט רק עם ביל אשלינג, וכל האחרים היו מאחורנית, אשתי הייתה יכולה לספר מה היה מאחורנית. מה היה מאחורנית? כל האנשים בבעיל היה קומפיילות משהו? שוליק. שוליק, בוא נלימדת, את יודעת שאנחנו הולכים to beach? אז אמרתי לו, אני לא אוהבת עם הדברים כל כך רציניים, מדברים בבדיחות. אז הוא אמר לי, זה לא בדיחה, אנחנו צריכים. טוב, אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים פול פלאפס למטה, אולי 50 רגל מעל המים, ואז אני רואה פס צהוב מצד ימין שלי במרחק, דרך הערפל. אנחנו היינו ב-by the way, הטיסה במשך שעה וחצי הייתה בגובה של 50 רגל, אפילו פחות, היות ואני הכרתי את המטוס. דבר ראשון שבאותו טייס ניסוי, למדנו איך להכיר את הציוד, לא כמו שהיום, יש לי נקד שטס על ה-F-16 ולא מכיר את החלקים שלו. אנחנו הכרנו את כל החלקים ואת כל הסעיפים, סעיפי חירום, וביניהם היה עניין של ground effect, והיה כתוב שבחצי wingspan, אם טסים, המהירות היא, קודם כל, התצרוקת, הדלק נופלת וכולי וכולי, מקבלים את העילוי מהground effect. והיינו כבר שעה ומשהו בground effect, זה אפשר לנו פשוט להוריד את תצרוקת הדלק, ומתברר שהפס הצהוב הזה היה החוף, ואז הודעתי, כבר היה לנו קשר VHF עם בורדו, שזה סך כל כמה קילומטרים מהחוף, שאני הולך לנחות על החוף ואני מתחיל לטפס כדי שיהיה לי איזשהו אפרוץ' מתקבל לדעת לאורך החוף שהוא היה ב-90 מעלות. וכאשר הגענו מעל החוף הייתי כבר ב-3,000 רגל, נכנסנו לעננים, ואז אמרתי אני הולך לנחות ישר בכיוון 2.7, אני חושב 0.9, סליחה 0.9, ואז המגדל אומר אי אפשר, רוח 25 קשר, דאונווינד אתה לא יכול לנחות, אני נוחת עם, 20, עם הרוח גב, ונחתנו על המסלול, בתחילת המסלול, ופנינו את, בסוף המסלול שמאלה די במהירות יחסית גבוהה, והמנועים הפנימיים נקבו, בגלל שהדלק פשוט מתוך הכוח הצנטריפוגלי, זהו. ועדת חקירה הצרפתית קבעה שהיה מספיק דלק בשביל מציטים המפורסמים האלה, זיפו, זה פחות יותר. קיבלנו דלק והמשכנו, הצרפתים גילו שבמקום 12,000 ליברות, שלא רק הקרח, אלא מתברר שבאותו יום, זה אחר כך הופיע בטלוויזיה בפריז,
קורונדו ועוד איזה חברה אחרת נחתו בחירום בכל מיני מקומות, בגלל שהרוח גם היה נגדנו, לא רק הקרח והרוח וגם המשקל. ואז משרד הביטחון החליט לא לפרסם את ה-12,000 קילו כדי לא לעשות סיפור עם האמריקאים שטעו בין ליברות לקילוגרמים. כל האירוע הזה נודע לציבור בקושי אחרי 20 שנה, אם בכלל, הוא לא ממש מוכר האירוע הזה. אתה אי פעם בקריירה שלך, בחייך ידעת משהו מפחיד יותר? לא. ואני אגיד לכם גם, רוגו, אני אגלה לכם, היה מדריך טיסה, ידע רגעים מאוד מפחידים, חניכים, אבל פה, הוא כבר, יש לו את האנשים מאחוריו, יש לו את רעייתו שתחיה, ואני רוצה להגיד לכם שלדעתי אירוע כזה זה סגולה לחיים טובים וארוכים. זה בסוף.